שלום צופי שלום צופי יוטיוב, פה מתן ודניאל בסרטון של TNT בואו נתחיל בינתיים, בואו לאותו מקום תמיד. לא ראיתם כלום? אנחנו זה פרק ראשון ודניאל יעלה את השני כי אני בטעות מחקתי אותו. נכון זה דניאל? TNT run. אני הצלחתי בסרטון הקודם. כן, שזה פרק היה לו שני. לאגים בגלל זה הוא מחק הסרטון לא יצא לו. היה לי לאגים ממש, אז עכשיו אני מקווה שלא יהיה לי לאגים. בוא רגע, יש פה חור, תקשיב, בוא לפה. עושה לי פה לפה. קבל. בוא. ליפול לי משחמת, ואז אני אלך לך. לא, איך, אל תהיה לך, אני באמת... מסתכל אחורה. בוא נראה, מוכן אני נופל. טוב. לא. תיפול. סתם הרצנו עכשיו קטע. כן, זכר את זה. היינו סקרנים, לא הייתי יכול להיות. הייתי סקרן, טוב לא נורא, אז גם אין לנו תיאור הזה, מה שמציק. אבל לא נורא, בוא נראה את מתן בגדול. אללה אכבר. בוא נראה דני בגדול. דני איזה פרצוף. דני איזה פרצוף. וואי דני ממש קרוב אליך, סע. 5, 4, 3, חנים? 2, יש לך לאגים. 1. אנחנו מתחילים, אתם רואים? למחורים שאתם עושים, אתם, נו. גם הוא עושה, יאללה, הם על המוות. גם אם יש פה מלא ילדים, גם אם יש פה הרבה ילדים, אז זה יהיה יותר קשה וזה ייגמר יותר מהר החול. הכי כיף עם הרבה ילדים ואז זה כאילו יותר קשה. יותר ילדים. יהיה את ולאדי, בסרטון של ה-CSGO, יהיה ניקיטה, אושרי, שלמה ארצי. תבינו ככה. לא, איך הרסת לי בלוק? דור, אחרי זה תראי בסרטון מה עשיתי הרגע, איזה מזליסט לי. חבל על הזמן. פשוט תנו על זה לייק. אז זה שאני מזליסט! אם הייתי מתקדם קדימה לא הייתי נופל. וואי אחי, אני יושב פה נופל. אני ראיתי את הראש שלך בפנים. בתוכי. אני לידך! אתה לידי? הייתי לידך הרגע. ואיך, אני נפלתי. אני מאחוריך מטומטום. גם אני נפלתי, החלקתי. ראיתי אותי חורת, הייתי פה. וואי נפלתי מעצמי. ראיתי את זה. זה מזליסט. אנחנו הולכים מסביב וזה לא טוב. אז נצטרך ללכת באמצע. יואו! לא החלקתי, ראית? גמרתי לך בלוק. בכוונה הייתי לך רופאת כמו שעשית לי. לא שעשיתי לך עכשיו. וואי! חוץ. אמא לי איזה לך היה לי. עוד שנייה לא הייתי. חושב שזה לא האחרון. כן, הלוואי זה האחרון. מה? איזה לך מכוער זה? עוד מעט נחזור אליכם. למה? מה זה הלכים האלו? מה זה לא אופן? נותר היה לי לך. נותר באלוהים. אבל אתה ניצחת, אני כמותם. יש, ניצחתי. או בייבי. אז תודה שצפיתם, וכן ניצחתי עוד אלה. אז טוב, אז יאללה ביי, וזה פרק ראשון של TNT במיינקראפט. אז יאללה ביי.